שלום, כאן אילן מסמארט לוג'יק ורועי כהן. אני היום אראה לכם איך אנחנו עושים ייעול גנרי למערכת HMI. לא משנה איזה HMI. קודם כל אני אראה לכם תוצאה. כרגע אנחנו רואים סוג של בקרת מבנה לרשת קמעונאית גדולה. אני רואה פה יטאות, אני רואה פה צ'ילרים, כרגע היטאות לא עובדות. מערכת חיסכון באנרגיה לטאות, מערכת חיסכון באנרגיה לצ'ילרים. אם אני אקח לדוגמה סניף באר שבע, פה אני רואה שאין שם תקשורת בסניף. אני רואה פה מעבר בין מסך למסך במילי שנייה, בכמה מילי שניות. אני בוחר, הנה אני עובר מבילו לבני ברק לגלילות. אוקיי, אנחנו רואים פה מערכת של אין זמן הבטנה, אין זמן הבטנה בכלל. הניטור זה מערכת הרע. יש פה מערכת גרפים, התראות. אוקיי, ולא התראות, האנליזה של כל סניף. אוקיי, ויש לי גם מסך אנליזה של כל סניף שאומר כמה התראות קפצו לפי פריקוונסי. פה בסניף הזה המובילים פה זה התראת פריצה ויתא 4 זרימה, הם הכי הרבה קופצות, ומבחינת דוריישן הכי הרבה היה למעלה דווקא הבקרת זה. אני יכול למען לפי יום, יום, חודש, שנה, שבוע, וככה לגבי כל סניף שהנבחר. ראיתם איזה מעבר מהיר. עכשיו לשאלה היא איך פה אנליזה. כן, אבל יש גם את המצב סניף שאפשר. אוקיי, פה אנחנו רואים בדוגמה באנליזה שיש פה, זה היחס של הקפיצות של ההתראות, מצב של מתזמן של סניף, מתי הוא פתוח, מתי הוא סגור, אני יכול לעשות אותו. כמובן שפה יש לי פה את כל צורת ההפעלה של הצ'ילרים, מי צ'ילר לבחור, מי יהיה מוביל, מי הראשון או השני, ויש פה את כל התנאים של מתי להפעיל את הצ'ילר. כרגע אנחנו בזמן חורף, אז הצ'ילרים לא מקבלים פקודת עבודה, אבל כל זה נצבע בירוק. איך עשינו את זה? בלי שורת קוד אחת, יצרנו סוג של מסך בדיזיינר, שכמובן אפשר לעשות את זה בכל מערכת HMI, זה כתב אותו רועי כהן המאסטר, בוגר מדעי המחשב. זה דרישה ראשונה אם אתם רוצים לעשות כזה דבר, אבל עכשיו אתם נכנסים לדיזיינר, זה פה הבמה אצלך רועי. טוב, אז כמו שאילן נראה, יש לנו בעצם, המסך שראיתם זה מסך אחד בודד, שלא משנה בסופו של דבר כמה סניפים יהיו, הוא יודע לקבל המסך הזה, דבר אחד בודד, שזה ברנץ', אני שולח לו את שם הסניף, אני יכול לשלוח לו מספר, אני יכול לשלוח לו שם, כמו שראינו במסך פה למטה, אפשר לבחור לפי מספר סניף או לפי שם סניף. המספר סניף הוא בהכרח יוניק, והשם לאו דווקא יוניק, אז הם רצו אופציה גם וגם, שהם יוכלו לבחור לפי סניף, לפי אזור או לפי מספר הסניף. אז הוא יודע לקבל בעצם את הברנץ', והוא מוזרק לו אוטומטית כמות היתאות שיש בסניף וכמות הצ'ילרים. כל אובייקט שאתם רואים פה הוא גם טמפלייט בפני עצמו. יש פה בטוטל את כל הצ'ילרים. 4 צ'ילרים יש במקסימום כרגע בכל סניף, ו-15 יתאות בכל סניף. בעצם כל אובייקט הוא אובייקט בפני עצמו שקיים. בהפעלת המסך אני פשוט שואל את כמות הצ'ילרים וכמות היתאות, וככה מציג אותם ומציג את האופציה להעביר בין צ'ילר לצ'ילר. ובעצם כל צ'ילר פה הוא בעצם יכול להיות מכמה סוגים, כי כל סניף בעצם יש לו מספר סוגים, אין סוג צ'ילר אחד לכל סניף. אז יצרנו פה מספר דאטה טייפים עבור כל צ'ילר, והטמפלייט הזה הוא טמפלייט בודד שיודע לקבל כל סוג של דאטה טייפ של צ'ילר. ההבדל פה הוא הרגיסטרים או הפקודות שהוא מקבל. זאת אומרת שאם עכשיו אני עושה דאבל קליק ומגיע לטמפלייט של הצ'ילר, אני בעצם יוכל למשוך מכל אחד ואחד ממנו
לדוגמה את הטמפרטורת מים יציאה, אני בעצם את כל הפעולה הזאת מושך באינדיירקט. אני בעצם, יש לי פה את הפרופרטי הראשון, אני רואה פה 4 ו-3, קפיצה לא נכונה, אבל עדיין תבינו את הרעיון. זאת אומרת שהנתיב לטמפרטורה הזאת היא בעצם שם הסניף, תיקיית צ'ילרים, השם של הצ'ילר, צ'ילר 1, צ'ילר 2, צ'ילר 3, תיקיית טמפרטורה, כי יש כמה נתונים שם, והשם עצמו של, של האובייקט, Temp Living Water. זאת אומרת שהוא יכול להיכנס לכל סניף בעולם, להיכנס לתיקיית צ'ילרים, למספר הצ'ילר לפי האובייקט שלו, לטמפרטור, ובעצם למשוך משם את ה-Temp Living Water, מה שאנחנו רואים פה, שקופץ פעם, לפעמים יש בעיית תקשורת, אנחנו יודעים לשמור את הערך האחרון, עוד שנייה זה יקפוץ חזרה, הוא יודע לשמור את הערך האחרון שהוא קיבל, הנה זה קפץ. זה לגבי הטמפרטורה. לגבי ההתראות, יש לי פה מערך התראות שבעצם משתנה באופן דינמי, יש לי פה תיקייה של התראות, ויש לי פה כמה אופציות של התראות. בעצם יש לי פה לייבל שיודע למשוך טקסט מההתראה ולהחליף כל 3 שניות את ההתראה אם יש מספר התראות. אם יש התראה אחת, אז יהיה פשוט טקסט סטטי לכל דבר. זה לגבי הצ'ילר. אם אני אמשיך טיפה קדימה, זה יהיה אותו רעיון עם היאטה. גם יאטה יש לה בקר שמנהל אותה, זה יכול להיות סימנס, זה יכול להיות אלן ברדלי, יכול להיות עוד מספר סוגים של בקרים שאני לא אעלה פה עכשיו, וגם הטמפלייט הזה מחזיק מספר טמפלייטים. הטמפלייט הזה מחזיק טמפלייט של גופי חימום, טמפלייט של ברז קירור, אותו דבר ברז חימום, שבעצם ההבדל ביניהם זה בגדול הייתי אומר הצבעים, אבל כל ה-PID פה שונה ברז קירום, ברז חימור, טרמו סוויץ', פלו סוויץ', בלואר, טמפרטורות, סט פוינט, אפשורים, בעצם כל הדבר הזה, שוב, אני אחזור, הוא גם ממש אפשר לראות את הנתונים, אני מעביר את היד, אני רואה שזה מאופשר מהסניף, מאופשר מהבקר ופתוח, אם אני אלך לסניף כרגע שאין אפשור, נקפוץ לדוגמה פה, עכשיו אני אעביר יד, ואני רואה שבאמת הוא לא מאופשר מהסניף, ולכן היתאות האלה לא עובדות. התקלות שאמרתי מהצ'ילר, אתם רואים את זה פה. כל דבר פה הוא לחיץ, זאת אומרת, אני יכול ללחוץ על השם של הצ'ילר, להפעיל אותו, לאפשר לו את החימום. אני יכול ללחוץ על השם שלו, יש לי פה טבלת פרמטרים למפעיל, הוא יכול לשנות את הטקסט שיש פה. לדוגמה, אם אני עכשיו רוצה לשנות את זה, שיוצג פה סוג קירור, אני לוחץ פה על סוג קירור, הופ, במקום שיוצג הסוג בקר שיש, מוצג סוג קירור במקרה הזה, או כל דבר כזה או אחר, או איזה הערה של מישהו שרוצה להכניס, ובעצם הכל פה דינמי וניתן לביצוע על ידי המפעיל. לחיצה על כל דבר כמובן נותנת גרפים, לחיצה פה זה פרמטרים, לפעמים יש צ'ילרים שנותנים לנו למשוך פרמטרים ולפעמים לא, ספציפית זה היה לא, בואו נקפוץ לצ'ילר אחר, נראה אולי פה אין לנו משהו, זה תלוי בסוגי צ'ילרים, הנה פה, אבל זה עדיין לא נמשך מבחינת התקשורת. זה טבלה גם שוב דינמית לחלוטין, מושכת מהרגיסטרים שנותנים לנו סטטוסים על כל מיני נתונים. בנוסף... תראה לנו את הקסם, רואי, כן? שאתה לא מתכנת ונצר לך עוד מסך שלם עם התגים שלו, עם הכל, בלחיצת כפתור. אוקיי. תראה לנו מה עשית. אז אנחנו הבנו שכל פעולה של יצירה של סניף, בעצם צריך לקחת סניף ישן, לקחת לעשות copy-paste, להעתיק את התיקייה, ואז להתחיל לשנות שם את שם הבקר, את סוג הבקר, סוג הצ'ילר וכו' וכו'. ראינו שזה מאוד מעייף וחשבתי על רעיון אחר. בעצם, אני הולך עכשיו למסך של מידע כללי. יש לי פה את המידע הכללי של כל הסניף, אבל במקרה שלי... אופה, קפץ לי, סליחה. אבל במקרה שלי אני יוזר מתכנת, אז אני יכול ליצור סניף וגם יש לי פה אופציה לאפשורים. מה שאתם רואים פה זה נתונים על כלל הסניפים, כמות התראות בכל סניף, מצב, סניף בידני או באוטומט, אופציות להציג רגשים במסכים, זאת אומרת הכל פה גנרי. לדוגמה עכשיו אני ביהוד, וביהוד לא סיפקו לנו מפת סניף, אני רוצה להוריד את מפת הסניף של יהוד. יהוד זה 205, אני הולך לסניף 205, טק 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 טק. נעלם לי מעין, הנה הוא 205 פה, אני יוציא את המפת סניף, הופ, בלחיצה אחת, כבר אין פה למטה, מפת סניף, היא לא נגישה בכלל. בעצם כל הדברים האלה פה, הם הופכים את הממשק משתמש
סופר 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 פשוט. אני אעבור למסך של יצירת סניף. בעצם בזכות המסך הזה אנחנו יכולים ליצור את התיקייה שתיארתי, כי התיקייה הזאת בעצם היא הנתיב לכל מסך. כל מסך מושך מנתיב ותיקייה שיש בת הנתיב את כל הנתונים האלה. אז בעצם פה אני רושם את הסניף באנגלית, לדוגמה קריית, את המיקום שלו, סליחה, לדוגמה קריית גת, שם שלו שאני רוצה בעברית, שיוצג למטה בדרופ דאון, מספר הסניף, מספר הסניף זה מספר יוני כמו שראינו פה למטה, שמתקבל מהלקוח, לדוגמה 219, ה-UPSIP מתקבל אוטומטית, כי אנחנו מציגים גם את ה-UPSים, את הנתונים עליו, אז יש פה איזה אוטומציה פשוטה שמסבירה, שנותנת את את המספר IP, סוג בקר שיש בסניף הזה, יש טמפרטורה ולחוץ מחוץ לסניף, בתוך הסניף, כמות תאורה, כמות יתאות, אם אני עכשיו אשים פה לדוגמה שתי יתאות, אז כמות גופי חימום בכל יתא, בכל יתא יש גופי חימום אחר, כמות סאטקים שיש בסניף, לדוגמה יש 8 סאטקים, כל הטקסטים שיש על הסאטק, איזה סאטק הוא, מודבס ID שלו, ה-ID של המודבס, כמות צ'ילרים, כנ"ל אם אני שם 2 אז זה קופץ לכמות 2. מה שאתם רואים פה הסוגי של הצ'ילרים זה בעצם התיקייה שהראיתי פה למטה. כמובן שמחר בבוקר אנחנו מתחברים לסניף חדש של רשת כזו או אחרת, ואני מוסיף פה עוד דאטה טייפ חדש עם סוג חדש. המסך הזה יודע לבד למשוך את זה אוטומטית, אני לא צריך לשבת על המסך הזה ולהתקן אותו, הוא יודע למשוך פה כל דבר בצורה אוטומטית, כנ"ל סוג בקר או כל דבר כזה או אחר, הכל פה נמשך אוטומטית. לאחר שסיימתי את כל הדברים הפשוטים האלה, מודבס ID, מספר ראשוני שאני רוצה של הצ'ילר וכו' וכו', אני עושה יצירת סניף ויווצר לי סניף חדש בעצם במערך התיקיות האלה. אני יכול לעשות את הפעולה הזאת ועשיתי אותה. בואו נעשה את זה פה, יצרתי, now please edit the gateway script, יש פה שתי פעולות שצריך לבצע, את הזמנים של הסניף, להתקן זמנים של הסניף, ואת השם של הסניף בעברית, שיהיה ברור.